תודה רבה. שלום עליכם, זה הבוקר המיוחד שלנו ביחד. אני שמח שאתם איתנו, אם אתם איתנו. ואני שמח שאנחנו פה עם דוקטור אדי כהן. שלום וברכה, מה נשמע? בוקר טוב. זימנו אותך כדי לשמוע מה קורה במזרח התיכון. רק אני אגיד ש... מה קורה באיראן, אדי? איראן בוערת למעשה. כבר 13 שבועיים כמעט, שיש מחאה. הפגנות, הכל התחיל כאשר משטרת המוסר רצחה, הוציאה להורג את הבחורה הזאת בגלל החיג'אב. עכשיו, בימים האחרונים... ראיתי במשהד נשים שורפות חיג'אבים, זה משהו ש... נכון, זה מחאה. תראה, זאת מדינה דתית, נכון, הלכה, אבל העם שונא את הדת. העם שונא את הדתיים, אבל בעקבות המהלכים האלה... אבל כבר חלפו, מהמהפכה כבר חלפו 43 שנים. נכון. איך לא הצליחו להכריח את העם לאהוב את הדת? כי זה בכוח. כי אתה כופה. לא כופים את הדברים האלה. אבל תראה, עכשיו האחווזים, הערבים והמיעוטים האחרים שיש באיראן, הצטרפו למחאה או להפיכה. והשלטון בסכנה. יש הרבה ניוז שמסתובבים... רגע! יש הרבה ידיעות, אני לא יכול לאשר כן או לא. קודם כל, אומרים שאלי חמינאי נפטר. כבר כמה ימים. כבר כמה פעמים אמרו שהוא נפטר. הפעם, כן, לאחר מכן הופיע. עכשיו הוא לא מופיע. ויש אנשים שדיברו ושראו את ההלוויה שלו בעיראק. יש דיווחים, אני לא יודע אם זה אמת או לא נכון, אבל אני צריך להגיד לצופים שיראו מה קורה, שידעו. יש דיווחים ש4 מיליארדים יצאו מבנק איראן. מה זה אומר? בכירים בורחים. יש דיווחים שאיראנים... נכון. יש דיווחים שוונזואלה פתחה את שעריה לבכירים איראנים. אני לא יכול לאמת או להכחיש. אוקיי. אבל ישנם דיווחים כאלה, צריכים לדעת. כבר היו כמה סבבים כאלה של זה כמעט, כמעט, כמעט. לא כאלה, לא כאלה. אבל בסוף הבסיג' עם האכזריות שלהם, שוברים כל התנגדות. יש גם תמונות וסרטונים של בכירים של השב"כ האיראני מקבלים מכות מהצעירים. השונה בהפיכה הזאת, שהצעירים הצטרפו. בסדר, הם כבר היו, אני זוכר, היה כבר איזה אירוע כזה של הצעירים. נכון, ב-2008 ו-2009, אבל כיום זה שונה. רוצחים כמה מאותנים וזהו? כיום זה שונה. מה שונה? שונה העוצמה ב-120 ערים. יש הפיכה אכן משער 5-6 יוצאים לרחובות, מתעמתים, רוצחים, הורגים. יש כל התמונות, כל הפסלים של קאסם סולימני. כל היום אתה שומע מוות לדיקטטור חמינאי. איראן בוערת ואני אופטימי. רגע, אבל אתה חושב שלחמינאי ולמשמרות המהפכה ולבסיג' וכל אלה, אין להם גם תומכים רבים מאוד בעם? יש. מי ששומר על המשטר. נכון, אבל המצב מדרדר, ויש שמועות שחמינאי נפטר, וזה מאוד יחליש את המשטר אם עכשיו יודיעו, לכן... אם הוא נפטר, מי מחליף אותו? אומרים, הבן שלו. הבן שלו. אבל גם צריך טקס, צריך אישור, והמדינה במצב חירום. ותראה, דמיין לעצמך, אברי. כן. מזרח התיכון ללא איראן. וואו. תתאר לך. זה מה שנקרא ממש ישועת השם כערף עין. נכון? זה היפוך מוחלט, המזרח התיכון הופך להיות לגן העדן של העולם. אני יכול לומר לך שזה, הפעם יהיה מזרח תיכון חדש, ולא חדש. כמו שהרגילו אותנו בשנים האחרונות. כן. איראן מפיצה הרס, שחיתות, בעזה, בלבנון, בסוריה, בתימן, בעיראק, בכל ארצות ערב. כן. נקווה שזה יצליח לצעירים. יש משהו שאנחנו יכולים לעשות כדי לזה? אסור. אסור להתערב. אחר כך יגידו, הציונים, יש להם יד. למרות שאני בטוח שאנחנו מתערבים. לא בטוח. לא בטוח? לא בטוח. המוסד לא נמצא שם? המוסד שם לא... לא יודע. למה אתה אומר שאתה לא יודע שאתה אחד מראשי המוסד באיראן? טוב. רצית, ראיתי שעשית הפגנה, וזה, אני לא יודע אם עשית את זה יותר כאיש ליכוד או כמזרחן, אבל עשית הפגנה לא רחוק מביתו של ראש הממשלה. נכון. על העניין של ההסכם המתרקם בינינו ובין לבנון, על חלוקת המים הכלכליים של ישראל. למה יצאת להפגנה? מה קרה? אתה הרי לא יודע שום דבר על ההסכם המתרקם. קודם כל בגלל זה. אבל כדי שנדייק, אני גם אזרח מודאג,
אני נכון, אני ליכוד, אבל בהפגנה השתתפו אנשי שמאל, וזאת הפגנה א-פוליטית. אנחנו טוענים ככה. יש, אני שומע בתקשורת שהולך לחתם הסכם עם לבנון. כן. הסכם אמור, על פי החוק, לבוא בכנסת ולקבל 80 חברי כנסת. הצבעה של 80 חברי כנסת. אם יש בו ויתור על שטחי מולדת. יש ויתור על מים כלכליים. או להביא את זה למשאל עם. ואני שומע ואני קורא, קראתי ישראל היום, שיש מהלך לעקוף, לוותר לנסראללה על הריבונות שלנו. וזה אסור. למה לוותר? עכשיו, המצב הפוליטי בלבנון... אני אגיד לך למה לוותר. לוותר כי כרגע אנחנו רוצים להוציא כמה שיותר מהר, כמה שיותר גז. יש לנו חלון הזדמנויות שבו אנחנו יכולים להתעשר כמו חזירים קטנים, ואם נחכה עם זה ונסכן את קידוחי הגז שלנו, יכול להיות שההזדמנות תחלוף. וחודש, אפשר לחכות? חודש? כהונתו של נשיא לבנון, ג'נרל מישל האום, מסתיימת ב-31 לאוקטובר. מי זה בכלל? מי זה? אז אתה רוצה לתת את הכסף שלך לנסראללה? הרי בסוף זה הסכם עם חיזבאללה. אז רגע, אין ראש ממשלה לגיטימי בלבנון. זה ראש ממשלת מעבר, כמו יאיר לפיד, אותו דבר. עכשיו, ההפגנה הזאת וכל המחאה היא באמצעות, אנחנו מתכוונים להגיש עתירה לבית המשפט. מי זה אנחנו? אני ופעילים נוספים, ועורך הדין זהבה גור, היא בהתנדבות, התנדבה להגיש עתירה לבית המשפט. אנחנו רוצים לדעת מה ההסכם, ולמה עוקפים את רצון העם? למה לוותר? מה יש? נראה לך שלעם יש רצון בנקודה הזאת בכלל? אבל יש חוק. יש חוק. בסדר, אבל הרחוק... מה בסדר? לא בסדר. אתה יודע מה? יש חוק, זה לא אני, זה לא אתה. בסדר, ראינו הרבה חוקים מתכופפים פה, אבל אנחנו מדברים פה על מים כלכליים, לא על... כשחוקק החוק של משאל עם, ויתור שטחי מולדת, הרי לא באמת התכוונו לאיזה כמה עשרות קילומטרים במים הכלכליים. יש מחלוקת של 800 קילומטר, תראה, יש מחלוקת של 800 קילומטר, אסור. זאת לא דמוקרטיה, וגם יאיר לפיד, עם כל הכבוד, ראש ממשלת מעבר. בנוסף לכל זה, הוא ראש ממשלת מעבר. נסראללה, יש את הסרטון ששלחתי לכם, אתה יכול לשים את הסרטון? בבקשה, יש את הסרטון של נסראללה? עוד שנייה יהיה. בבקשה. סר. בנסבתי אלינה, אל-חט אל-אחמר הוא בדאו אל-אסטחראג' לנפט ואל-גז מן קריש. ביומן אלי מדו, טולע חבריית אנו בדי בלש אל-אסטחראג' ולו אל-תג'ריבי. بعثنا برسالة بعيدا عن الإعلام، بعثنا برسالة قوية جدا وقلنا إذا بدأ الاستخراج يعني وقع المشكل، وقع المشكل، وحصل توضيح علني من قبل الإسرائيليين أنه لا، هذا مش استخراج وهذا مش ضخ للغاز والنفط من كاريش إلى الساحل، وإنما هو بالعكس من أجل تهيئة الأنابيب ليوم الاستخراج. طيب، إذا نعود אוקיי. הכי כיף לשמוע אותו אומר כעריש. אבל אנחנו נכנענו, ממשלת לפיד נכנעה. איך אתה יודע? הוא אומר, העברתי מסרים, קיבלתי... מה אתה מאמין לו? אתה מאמין לו? כן, כן. אני מאמין לנסראללה. אני לא מאמין לך. אני מאמין לנסראללה. דוקטור רדי כהן, תודה רבה רבה. תודה רבה. לא נוותר על המים שלנו. לא נוותר על המים שלנו. תכף יהיה פה בוק.